Cecilio. Cosa è costruzione? Ma io la cola il bambù verde o tu? Beh, sì, che sì, Coca-Cola. Poi il bambù... Ma io ti aggressi a te, ma te sbagli ancora. Ok, sì. Dai, che ti lascia a te? Cancan, cola non c'è solo loro. Se ne bussassa il miscaloccio il bambù. החלון של החדר שלנו במלון ברחוב 50 מטר מרחוב מרכזי, תראו איזה פקק של מכוניות ריקשות מדינות על ידי בן אדם ועל ידי פרוסים כאלה. כאן לכיוון מרכז, לכיוון הסיכה, פשוט לא יאמן שוב. איפה בארץ? קשר אנשים, לא שלא יכול להיות. Thank you.
לא יאומן, אבל הגן שהולך פה למטה. היה לנו מזל שהגענו מהר למלון. המולה של אתמול בלילה נגמרה, אנשים נעים עכשיו לקראת 6 בבוקר לגד, להתרחץ בנחל. אנחנו נגש יחד עם הזרם הזה ונראה מה מצפה לנו. יש פרייל בטעמה. עצרנו על יד מגרש, שמצאים לנו להיכנס לזה פסטיבל. מכינים פה פרחים, תירות. בכל מקום מכינים פרחים, תירות. הכל מאוד צבעוני, הכל מאוד צבעוני ורעשני. מוזיקה רועשת כל הזמן ברחובות. עכשיו מהומלסים. עכשיו שיש בזמן ומחכה. כמובן גם הפרה. הגענו לאחד מימי הגאפים שיש כאן, עוד מעט מלא לטירות. This is my boat. Which one? That. Coca-Cola boat? Yes. Well, we have to find more people. We you know how much? What? How much? How much is it? It's 30 for one. 30 for one? Yes. Water is high. Water is very high. Water is down. Okay, water is high. Three people were talking. No, look at it. It's close the machine. No, yes, I'm don't go. No. Would you be absolutely? You love that. Bensa. Bensa, guys. איפה הבחור? מה, כולם אתם עובדים קצת, נו מה, 5 שקל אחד, זה לא מסתכל. My husband I'm going to go to the house.
טוב, יצאנו לדרך, ספרנו לקחנו סירה. עם עוד שני חבר'ה אמריקאים שמצאנו פה במצור. וככה זה נראה החור. יצאנו לדרך. לא היחידים שצילמתי כל הכל, לא היחידים שעושים שייט על הנהר הזה. יש כבר עוד סירות שם, אולי גם נמצא גופות. מה אתה חרב? אבל דו גנדה ואני אגרד אותם די עוברים על יד המגדש המרכזי ופרייגת פרייאן גת פרייאן גת וכל זה אנחנו רואים this temple is small for right with the fight as a let's jump in anybody של מה מתרחשת בנחל, משפחות. עוד אחד מהגפים. מילים מפוארים על יד הגפים. לעומת העוני שהיה עד שמגיעים לכאן, זה היה ארמון. רגע אלה, מדרגות גדולות ויולדות. סילה. גם כן יותר למעלה. תעלה למעלה. חריט כאלה גם. מלאבות. שוב, כאן זה מגורים של עניים. מה שקודם היו בתים מפוארים, כיום משמש למגורים למסכני העם. הכל מאותר. רוחב הנהר פה זה, אני מניח שזה 200-300 מטר, ננסה לקרב אותו. Thank you.
כביסה, יחד עם מקלחת. רואים גובה מים עכשיו, ב-1978 עד המונסון הגובה היה בגובה של הפנס. פעם היה זה מה שנשאר מזה בפה למסכן. עוד גד קטנצ'יק עם מעט אנשים, כנראה שהם מרכזים שבהם כבר עברנו. המקדש המגדל הזה משמש לטיור מים מכל העיר לפני ש... לפני שמגיע לגנגס, לשני ימים, מגיע פה רק החלק הנוזלי, ושם מי יודע מה עושים עם החלק השני. עוד גת מרכזית, אבל פחות, הרבה פחות עומד. הרבה פחות עומד. קבוצה של מטיילים הביאו אותם. עוד גר, אבל למטה באים אנשים לשאוב את המים המטונפים האלה לטהרה וגם לשתייה, עולים במעלה הנחה, המדרגות עד למעלה, ולמעלה מבנה מפואר מאוד מאוד יפה, מאוד יפה, שמשמש שוב פעם לעניין. הנה, יש משהו גם מעניין, זה חצי עגול, זה מקרוב, ונראה אותו ככה בפרספקטיבה, זה מה שנראה. אנחנו עוברים על יד המטרשות. הראשונה שראינו זה חשמלית, והשנייה, הצהובה הזו, עם הפתיחות האדומות, הם מבצעים גם על תקסי שריפה לגופות. היום אין שום דבר כאן, זה נקרה, כי כנראה שאף לא מבין, לא הביאו אף גופה לשריפה. על המקום הזה בדיוק שמים את הגופות לפני השריפה. כלים לטהרת מים. ההבדל בין האלה, הגנים והשני, הוא תקווה הרבה יותר גבוהה. בית חולים מדר תרזה. שיבה לגד. הזרם פה בנחל הוא מאוד מאוד חזק, והשייטים שלנו עובדים קשה מאוד כדי לעבור את הקטע הזה. מגדל בדות הנהר, בחלק מהארמון של המהראג'ה של המקומי, שכיום זה ריק,
ועזבו, והמראה שהגר במקום אחר. כמו קופים. There are many fish in here. There are many fish in here. What temple is this? This is a small one. The people are coming to pray here. אנחנו מתקרבים לאסיגד, זה הגת האחרון בסדרת הגתים שיש כאן על הנחל הזה בעיר ברנסי. ראית? סילנדיה דו. מסתובבנו ואנחנו באמצע הנהר, לא באמצע, יש עוד איזה 300 מטר לכיוון השני, אבל זה מבט מהצד, קצת מרחוק, רואים הרבה יותר יפה כל יתר הדברים. לפי בקשתה של הילה, עוד פעם הייתה למעלה. שוב פעם מרחוק את ה... את הגת של המהרג'ה עם הגת הפרטית שלו וגם את המקדש בחצר מעבר לחומה. מעניין, יכולה גם בית מעניין. ממש ארכיטקטורה, ממש מעניין.
גם קוקה קולה הגיעה ליהוד, כפי שאתם רואים, בכל פינה ופינה יש שלטים על קוקה קולה. מתקנים לטהרת מים, לטיהור מים. איפה זה? איפה זה? No. זה כן צילמת, בטוח, כן. אבל צילמתי בנפאל, אבל כאן אני לא בטוח. מה, בנפאל גם ישרפה בנפאל? ביציאה מהגג, נכנסנו לעיר עתיקה, סמטאות מאוד קצרות. ריפות לא חסר, פרות לא חסר, אוכלים ברחוב, מבשלים ברחוב, תילה ולווים מחכים לי שמה כדי שנמשיך את הטיול בין סמטאות העיר העתיקה. באמצע העוני של העיר העתיקה, מבנה מאוד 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 יפה, שזה כמובן מקדש. מקדש באמצע סמטה. אנחנו ממשיכים בסיור בוואראנסי, הולכים לכיוון המקדש הנפאלי, לקו הסמטאות אנחנו מסתובבים ואנשים הולכים וחוזרים. פה זה עניי העם, תכף נראה כל מיני מקומות עבודה של אנשים. מקום מקדש קטן.